מסיע חולה לבית חולים, מה קרה? בתפקיד. אני נוסע בתפקיד. אתה לא תקרא לי. אני בתפקיד. אחריות המטופל עליך. זה אמבולנס חירום של משרד הבריאות, יש לי מטופל מאחורה, אני כרגע בתפקיד. שמה שלי, אני שואל שאלה, טיפול נמרץ? מה זה קשור טיפול נמרץ? אתה כמעט נכנסת ברכבים, אתה נצמד, אין לך אישור לזה. ודאי שיש, האמבולנס הזה עם רישיון חירום. תראה לי אמבולנס. אמבולנס רכב ביטחון, אני לא צריך להראות לך את המקרה. אני נוסע בזהירות, אמבולנס רכב ביטחון, בתפקיד. תראה לי רישיון נהיגה בבקשה. אני נוסע עם המטופל שלי. תראה לי רישיון נהיגה בבקשה, ביקשתי. אני עכשיו נוסע, אתה מפריע. תראה לי רישיון נהיגה. רישיון נהיגה בטיסה. אני מבקש רישיון נהיגה בבקשה. אתה אחראי עכשיו. יש לך רישיון על אתה אמבולנס? עכשיו מעכב אותי בתפקיד. יש לך רישיון על אמבולנס? אתה ודאי. תראה לי רק טיסה. אוקיי? תכיר את האמבולנסים האלה, אנחנו עושים את הדבר הזה 20 פעם ביום. אתה כרגע נהג אמבולנס, רכב ביטחון, נהג אמבולנס. אני נוסע כמו שאני נוסע 10 שנים. Take a picture.